אדם הולך לעולמו, ואוהביו מתכנסים לדבר בו, ולהשהותו עוד קצת במחיצתיו. מנהג של עולם, שהאוהבים בכאבם כרב, מדברים בשבחו של הנפטר, ולעיתים מפריזים ונוטים להתעלם מחולשותיו, להגזים במעלותיו, עד שנוטלים מדמותו של האיש שהלך את מורכבותה וייחודה והופכים אותו לכלי שעת הנפטרים כולם. והאיש שהלך אין בידו למחות ולהשיב לו את צלמו. כך הוא אמנם מנהגו של עולם, אבל שמוליק ברוך לא היה איש שנהג כמנהגו של עולם. להפך, הוא אתגר את העולם הנוהג כמנהגו והציג לו קונטרות. כל הליכותיו הצביעו על אדם שיש לו נוהג ואורח משלו לחיות את חייו. גם אותו לא היה כמנהגו של עולם. הוא נפטר בחצי ימיו, בשיא כוחו, כשעוד היו לו תוכניות ונתקנו לו עלילות, מוות שמכנים אותו בטרם עת. ובהכרח אנו באים לידי מחשבה, האם יש בכלל עת שנכון למות בה? מהי העת ומי יודע אותה? בימים הנוראים אומרים בבתי הכנסת את הפיוט המופלא ונתנה תוקף. פיוט שהוא שירה נשגבת, המעמיד את האדם בצורה קרה ואכזרית מול הקץ, מול הגורל, ומעמד אותו עם חוויה אנושית, אוניברסלית, בסיסית. כולנו נמות. מתי? לא משנה. זה בעצם מה שאומר הפיוט. פיוט זה מבטא לכאורה את משמעות הזמן ואומר כי גם מה שנדמה בעינינו כחיים ארוכים אינו אלא הרף עין בפרספקטיבה של הזמן האובייקטיבי הגדול. וכך נאמר שם, ואני מצטטת: אדם יסודו מאפר וסופו לאפר, משול כחרס הנשבר, כחציר יבש, וכציץ נובל, וכצל עובר, וכענן קלה, וכרוח נושבת, וכאבק פורח, וכחלום יעוף. הדימויים הללו בחלקם מתייחסים לחומר המתכלה ממנו עשוי האדם, חרס, חציר יבש, חומרים שבירים, נובלים, מתייבשים, שאחרי שנשברו ונבלו, שוב אין בהם כל חפץ. בחלקם האחר של הדימויים מתייחס לזמן, לחלוף המהיר של חיי האדם. הוא כבר הקדים קהלת ואמר שהכל הבל, כי לכלב החי טוב מן האריה המת, כי החיים יודעים שימותו והמתים אינם יודעים מאומה, כי נשכח זכרם, גם אהבתם, גם שנאתם, גם קנאתם כבר עברה, וחלק אין להם עוד לעולם בכל אשר נעשה תחת השמש. אליבא דקהלת, אין בעולם או אין העולם אלא תנועה מכנית עקרה וחסרת פשר. בני אדם נולדים, עמלים ומתים, נשכחים ואחרים באים תחתיהם וחוזר חלילה. ואחרי שאומרים לנו שערכם של חיינו לא נמדד, לא בחומר ולא בזמן, כי החומר מתכלה והזמן בכל מקרה קצר וחולף ביעף, אתה בא או לידי ייאוש או לידי הכרה שישנם קריטריונים אחרים למדוד בהם את חייך ולדון אותם. הפיוט ונתנה תוקף מציע לנו שלושה כאלה, ותשובה ותפילה וצדקה מעבירים את רוע הגזירה. איזו גזירה מבטלים שלושת אלה? בוודאי לא את גזירת המוות, שהרי נמות, אז את מה כן? את תחושת התפלות, האפסות, הארעיות, את השאלה הקיומית הנואשת, אם כן, למה זה אנוכי? או במילים אחרות, אם כך, אז לשם מה כל הסיפור הזה שנקרא חיים? התכנסנו כאן לדבר באיש שהלך מאיתנו מוקדם מדי, שנלקח מחייו באמצעם, ומשהו בנו מתקומם נגד השיבוש הזה בסדרו של עולם. אבל שמוליק ברוך הוא מאלה שלא הזמן מגדיר את חייהם. ימיו אמנם היו קצרים, אך חייו היו ארוכים במובן התוכן, המס והמשמעות שהקנה להם. חייו היו חיים של תשובה, תפילה וצדקה, וכדי להסביר את דבריי, אחלץ את שלושת המושגים הללו מהקונוטציה המסורתית שלהם, והוציא אותם מדלת אמותיו של בית הכנסת אל מרחב קיומי אוניברסלי. ולפני שאראה את נוכחותם העמוקה של התשובה, התפילה והצדקה בחייו של שמוליק, אני מבקשת לקרוא קטע קצר מדבריו של אלברט איינשטיין, שעוסק אף הוא במצבנו הקיומי כבני תמותה.
וכך אמר על איינשטיין. מה מופלא מצבנו אנו בני התמותה. כל אחד ואחד מאיתנו נמצא כאן לביקור קצר. אין הוא יודע לשמה, אף כי לפעמים נדמה לו שהוא חש בכך. אבל מנקודת המבט של חיי היומיום, ובלי עיון מעמיק יותר מדי, האדם יודע. הוא נמצא כאן בשביל בני האדם האחרים. קודם כל בשביל האנשים שבחיוכם וברווחתם תלוי אושרו שלו, ומלבד זאת גם בשביל אותם אנשים זרים רבים שלגורלם הוא קשור בקשר של אהדה. הוא ממשיך איינשטיין ואומר, השאלה מהי תכלית חיי ומהי תכלית קיומם של היצורים בכלל, נראתה לי תמיד חסרת טעם מן הבחינה האובייקטיבית. האידיאלים שהאירו את דרכי ומילאו אותי שוב ושוב בשמחת חיים ובאומץ היו טוב, יופי ואמת. שלושת המושגים הללו, אמת, יופי וטוב, זהים במהותם למושגים תשובה, תפילה וצדקה, כפי שאנסה מיד להראות. וכאמור, שלושת אלה מילאו את עולמו של שמוליק והאירו את חייו. וברשותכם אומר כמה מילים על כל אחד מן השלושה הללו. תשובה, כאשר היא מופקעת מהקונוטציה הדתית, היא איננה coming back, אלא answer. או במילים אחרות, תשובה במובן של חתירה לתשובה, חיפוש, הווה אומר, אחת הדרכים להאריך את חייך הם לשאול, מה וכמה חיפשת? כמה דרשת, חקרת, הטלת ספק, כמה אבנים הפכת בנסותך להבין את הקיום? נראה לי שכל מהותו של שמוליק אמרה חיפוש. הוא לא אימץ שום מוסכמה בורגנית, התמרד כנגד כל מובן מאליו, ושאף להבין ולדעת כל מה שניתן להבין על החיים, וכשחלה, כל מה שניתן להבין ולדעת על המוות. ביודעו שזמנו קצוב ואוזל, הוא ביקש לדעת מה שניתן לדעת על המוות, מה שניתן לדעת על המוות, בעיקר על אפשרויות של קיום אחרי המוות. הוא השאיר עיניים אל המוות, קרא אודותיו, הפך אותו בכל צדדיו, חקר ודרש וסירב לקבל את המוות כסיום טוטלי ששם קץ לכל. שמוליק היה אדם שחי באי שקט מתמיד, איש שהחיפוש אחר תשובות ואחר האמת טרד את מנוחתו והיה מהות קיומו. ומן התשובה או האמת בלשונו של איינשטיין אני עוברת אל התפילה. שוב, כשאני מפקיעה אותה מהמושג של בית הכנסת ואיננה מתייחסת לטקסטים הנאמרים בציבור וביחיד, שחרית, מנחה וערבית, אלא למושג הרחב שלה, ואז היא מקבילה למושג היופי של איינשטיין. תפילה הינה גם הודיה, בקשה, לחישה, צעקה, רינה, שוואה, נהייה ותוחלת. ובקיצור, כל מה שאומר האדם מנהמת ליבו כשהוא נוגע בחומרי התהום של נשמתו. כשכל מה שאומר האדם מנהמת ליבו ונוגע בחומרי התהום של נשמתו, כשהוא נוהה אל המשהו שמסגב את הקיום. ההיכספות אל הנשגב יכולה להתבטא באמונה דתית, אבל לא פחות ממנה בכמיהה אל האמנות ואל היצירה. כמיהה אל היופי שעליו דיבר איינשטיין. ומי עוד כשמוליק ברוך שהאמנות על שלל ביטוייה הייתה לחם חוקו. הוא היה להוט אחר המילה הכתובה, איש ספר בכל מאודו, ובאותה מידה היה מכור למוזיקה על מגוון סגנונותיה, על הצילום, וכמעט לא היה תחום של אמנות שלא הלהיב אותו, סקרן אותו והטביע את רוחו. תפילה ויופי מאפשרים לרוחנו לנסוק מעבר לגבולות הפיזיים שהוקצו לנו ולחרוג ממקום ומזמן. בני אדם רבים חיים את חייהם בתוך שגרה אפורה שסיסמתם היא זה מה יש. חייו של שמוליק היו אנטיתזה חריפה להתנהלות בתוך הבינוני והשבור. הוא נהה ונחשף אל מחוזות הרוח, האמנות והיופי. כתב, צילם, טייל, רץ, האזין למוזיקה. איש שמתח את צווארו כלפי מעלה אל היפה והנשגב, אל המה שכמעט ואיננו בהישג יד. הצלע השלישית היא הצדקה המקבילה למושג הטוב של איינשטיין. צדק הוא זה שהצדקה נגזרה ממנו. שמוליק בחר בצדק כמקצוע, הקדיש לעשיית הצדק את ליבו ואת האינטלקט שלו, ועל כך לא ארחיב, כי התנהלותו בנבחי המשפט והצדק מהירים לרוב היושבים כאן יותר מאשר לי. לבד מעניין האמת, היופי והטוב,
אמר איינשטיין, כפי שקראתי לאל, שהאדם יודע שהוא נמצא כאן בשביל בני האדם האחרים, שבחיוכם וברווחתם תלוי אוסרו. ומילים אלה שוב כאילו נכתבו ממש על שמוליק, שחי לעומקם את חיי היקרים לו, חני, משפחתו, בניו, אהב אותם בכל מאודו, ואושרו היה תלוי לחלוטין בחיוכם וברווחתם. איך אור עיניו בכל פעם שהזכיר את מי מבניו וכינה אותם אפרוחים, גם כשבגרו והיו כמעט לאנשים. בראשית דבריי אמרתי שמצד אחד משהו מתקומם בנו נוכח המוות שבא בטרם פעולה, ומעידה שהחיים אינם נמדדים על פי אורכם, סופיותם והחומר המתכלה ממנו אנו עשויים. אמרתי שהיהדות מציעה לנו קריטריונים אחרים לשיפוט, תשובה, תפילה וצדקה. ובאותה רוח מציע אלברט איינשטיין את האמת היפה והטוב. שמוליק הצטיין בשלוש אמות מידה אלה, פעל והספיק בחייו הקצרים מה שרבים שזוכים לשנים ארוכות ומופלגות לא יעשו ולא יספיקו. ועם זאת, הוא היה באמצעם של רוב הדברים שעשה ולא זכה להשלים ולראות את התוצאות. לא בחיי המשפחה, לא בעבודה ולא בתחביביו הרבים. רבי טורפון אמר, לא עליך המלאכה לגמור ואין אתה רשאי להתבטל ממנה. משמע, חייך הם נדבך אחד במסעה הארוך של האנושות, והם אינם נמדדים לפי התוצאה, כי על פי רוב לא תראה את התוצאה בחייך. מאידך, אינך יכול לפתור את עצמך מלשאת את מסעה של האנושות, להשתמש במותר שיש לך על הבהמה, ולשפר את הקיום במובן העמוק של המילה. ימים ספורים לפני מותו דיברתי עם שמוליק, שאלתי אותו, מה נשמע? הוא ענה, סופר ימים. הוא ידע שזמנו זל, שלא יראה בתוצאות, ואף על פי כן, כמעט עד יומו האחרון, לא פטר עצמו מהמסע של עשיית דין, ממסע האבהות, המשפחתיות, מהמסע של היות אדם, ובעיקר מהמסע של היות שמוליק. סיפור בריאת האדם המופיע בשתי ורסיות בספר בראשית. בגרסה האחת מתואר האדם שנברא בצלם האל. בגרסה האחרת נאמר, ויהי האדם לנפש חיה. כשקוראים את המקור לעומק, נדהמים מההבדלים בין שתי הגרסאות, ונדמה לכאורה שנבראו שני טיפוסי אדם שונים לחלוטין. האחד יצרי, אינסטינקטיבי ותאב חיים, האחר בגיר, משכיל ותאב דעת. וממילא עולה השאלה, אם כן צאצאיו של מי אנחנו, של זה שעליו מסופר בפרק א' או זה שבפרק ב'. הרב סולובייצ'יק אמר שבכל אחד מאיתנו מתגוררים שני טיפוסי האדם הללו וכל חיינו אינם אלא דיאלקטיקה והידברות בין שני החלקים הקוטביים ומהם עשויה נפשנו. החלק האחד בנו מבקש, כותבנו בספר החיים, והחלק האחר, ותן בלבנו בינה. נראה לי ששמוליק ברוך חי את חייו בתסיסה ובסופה מתמדת, במאמץ יומיומי לפשר ולאזן בין שני החלקים הללו בנשמתו. איש שנפשו הייתה זירת התגוששות סוערת בין היצריות, התאווה העצומה לחיים, ובין התאווה להשכיל ולהרחיב דעת. אדם יסודו מאפר וסופו לאפר, הקו המחבר בין שתי הנקודות הללו אצל שמוליק ברוך היה קו מתח גבוה מאוד, אצילי וקורן מאוד. ועם כל זה, ובסופן של כל המילים, ישנה המציאות הכואבת. שמוליק איננו. נאמר מה שנאמר, ננסה לחסות במילים את האובדן הגדול, ולא נבין את פשר החיים שהיו והלכו, ועל מה ולמה. את תחושת הפה הנפער בשאלה, והנפש התוהה, ביטאה זלדה בשירה, אורנים נדהמי שמש. אורנים נדהמי שמש הדיפו ניחוח פראי. אותו און מהמם מפנימיות הצמיחה עשה אותי שוב בת בית בעולם, אך את העיקר לא הגיד לי. מה הכוונה האלוהית בצמחים צצים ונובלים, גם תכלית חיי ותכלית מותי, לעולם לא ידע.